היי, מה קורה? כאן ליאור, ובעצם זה הערוץ החדש שלי, בו אני מראה כל מיני סרטונים שקשורים לקסמים, גם על קוביה הונגרית, אני מראה איך לפתור קוביה הונגרית בכמה שלבים, אני מראה כל מיני טריקים שאפשר לעשות בקוביה הונגרית, גם את השיא שלי, מה הפתירה הכי מהירה שלי, וגם עוד כל מיני דברים, פטפוטים, דיבורים, אתם יודעים, בקיצור, ערוץ ממש מגניב. אז בקיצור, אני ליאור, כמו שאמרתי בהתחלה, וממש שווה לכם להיכנס לערוץ שלי, באמת, אני ממש משקיעה, ואני ממש רוצה שתיכנסו, ובאמת, תגיבו, ככה תעשו לייק, הרבה צפיות, וזהו, מה שעוד אני רוצה להגיד זה שאני אעלה בערך כל שבוע, אני די בטוחה. אם אני לא אעלה איזה כמה שבועות, אז אתם יכולים לפנות אליי בתגובות, ואני אענה לכם, ובאמת אני רוצה שיהיה לכם כיף. ושתהיינו בערוץ הזה, באמת זה ערוץ ממש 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 מדליק. בקיצור, אז זהו, וביוש! גמרתי את הסרטון. ביי!